יונתן ואני כבר לא שותפים. יונתן לקח לי את כל הקלפים. ירדתי לחצר לחפש חבר אחר, רק בנות שיחקו בחצר, ואיתן אני לא מסתדר. כשחזרתי הביתה אמא שאלה, איפה היית? יונתן הביא לך קלפים, אמר שאתם שוב שותפים. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. כשחזרתי הביתה אמא שאלה, איפה היית? יונתן הביא לך קלפים, אמר שאתם שוב שותפים. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר.